שיטת השילובים שלי בטיפולים למיצוק העור משלבת בין הזרקה של ביוסטימולטורים לסוגיהם הרבים במטרה להפעיל את מערכת החיסון לייצר קולגן, ואז אנחנו מקבלים דרך אחת ייצור הקולגן. המסלול השני שאני משלב אותו בעיקר בגילאים יותר מתקדמים זה טיפול למכשיר פיקסל החדש שקיבלנו לקליניקה. בעצם אנחנו מייצרים באמצעות המכשיר פציעה טרמית ופציעה מכנית מבוקרת שמייצרת קולגן במסלול שונה, כלומר זה מסלול מקביל. עכשיו גם מה שמיוחד במכשיר הזה שגם הוא בעצמו משלב שתי מסלולים בפני עצמם. המסלול ראשון זה פציעה באמצעות פרקשונל RF, זה גלי רדיו שמחממים את השכבות העמוקות של העור, זה מאיץ גם את ייצור הקולגן. אסתטית אנחנו נקבל מין מה שנקרא אפקט סינדרלה. באפקט סינדרלה הפנים יימתחו ויתרוממו והעור יהיה ממש מוצק ויתכווץ. יתרון פה בפיקסל הוא הזמן שהמטופל או המטופלת קיבלו את האפקט סינדרלה. בזמן הזה אנחנו גם מטפלים ב-RF מיקרונידלי. למעשה הפציעה מבוקרת באמצעות מחטים בקצה שלהם, משודר חום באמצעות גלי רדיו, וזה גם עוד דרך ייצור הקולגן. היתרון בפיקסל שהטיפול לא כואב.